שלום, שמי רן סמורודינסקי, אני דיקן הפקולטה למדעי הנתונים והחלטות בטכניון ופרופסור בתחום תורת המשחקים. אחד המשחקים האכזריים ביותר אליו אנו עדים ממש בימים אלו הוא המשחק בין המילואימניקים המתנדבים של תנועת האחים לנשק לבין הקואליציה. אין ספק שלאלפי המילואימניקים המתנדבים משלל יחידות הצבא יש יכולת לפגוע אנושות, אם כי באופן חוקי, ביכולת המבצעית של הצבא. תוצאה זו היא איומה ונוראה עבור המדינה, עבור הציבור, אבל חשוב לשים לב שהיא איומה ונוראה גם עבור השחקנים במשחק שלנו, הקואליציה מצד אחד ואותם מילואימניקים מתנדבים מהצד השני. אחד המשחקים המוכרים בתורת המשחקים ידוע בכינויות צ'יקן. בעברית התרגום הנכון יהיה משחק השפן. במשחק זה שני מתמודדים מאיצים את מכוניותיהם אל עבר פי תהום, האחרון לבלום הוא המנצח. שני הצדדים מאוד מעוניינים בניצחון, אבל חרדים מהתרסקות לתהום. מי צפוי לנצח? כדי לענות על שאלה זו נשאל מה יקרה אם השחקנים אינם זהים לחלוטין. לשחקן אחד ישנה הזדמנות חד פעמית להשתתף במשחק האכזרי הזה, ועבורו הפסד לשחקן השני, גם אם אינו כרוך בהתרסקות לתהום, הוא לדיראון עולם. מנגד, לשחקן השני תהיינה במקרה של הפסד הזדמנויות נוספות לזכות בניצחונות. במילים אחרונות, מידת הצריבה מההפסד היא שונה בין השחקנים. אחד מכלי הניתוח הבסיסיים בתורת המשחקים הינו שיווי משקל נש. מצב בו כל צד מתנהל באופן מיטבי כנגד הצד השני. מתברר שבשיווי משקל נש של משחק השפן יש יתרון לשחקן שעבורו ההפסד צורב יותר. ותורת המשחקים חוזה שהוא יצא המנצח. ואם נחזור למציאות, נשאל את עצמנו, מבין שני השחקנים, המילואימניקים והקואליציה, מי הוא השחקן שעבורו מדובר במשחק של פעם בחיים, ולהפסד יש לגביו משמעויות אכזריות? ומי הוא השחקן שתהיינה לו עוד הזדמנויות? אני משאיר לכן הצופות ולכן הצופים את ההכרעה לגבי שאלה זו. סרטונים נוספים בנושא ניתן למצוא בדף הפייסבוק של הפקולטה למדעי הנתונים והחלטות בטכניון. Stay tuned. תודה.